מלבן הוא מרובע שכל הזוויות שלו הן זוויות ישרות, כלומר זוויות של 90 מעלות, ויש בו שני זוגות של ישרים מקבילים ונגדיים זה לזה, השווים באורכם. למעשה מלבן הוא מקרה פרטי של מקבילית, עליה נלמד בהמשך, שכל הזוויות שלה ישרות. כמו כן במלבן יש שני אלכסונים שאורכם שווה והם חוצים אחד את השני. כשאנחנו רוצים לחשב שטח של מלבן, הנוסחה היא פשוטה. פשוט מכפילים את רוחב המלבן בגובה שלו, וכך נקבל את השטח שלו, שאותו לרוב נסמן באות S. לדוגמה, אם אורך המלבן הוא 5 סנטימטר, והרוחב שלו הוא 10 סנטימטר, השטח שלו יהיה 50 סנטימטר, 5 כפול 10. אבל אם נניח יש לכם מקרה בו נתון לכם השטח ואחת הצלעות, כדי למצוא את הצלעות הנותרות, צריך לחלק את השטח בצלע. לדוגמה, אם שטח המלבן הוא 32 סנטימטרים, ונתון שהרוחב שלו הוא 8 סנטימטרים, נחלק 32 ב-8 ונדע שהאורך שלו הוא 4. במקרים בהם צריך לחשב היקף של מלבן, שאותו לרוב נסמן באות P, מה שאנחנו צריכים לעשות זה בסך הכל לחבר את אורכי הצלעות שלו. כיוון שבמלבן צלעות מקבילות שוות, מספיק שנדע אורך ורוחב, וכך נוכל לדעת מה היקף המלבן. לדוגמה, אם אורך המלבן הוא 5 סנטימטרים, והרוחב שלו הוא 10 סנטימטרים, ההיקף שלו יהיה 30 סנטימטרים, כיוון ש-5 ועוד 5 ועוד 10 ועוד 10 זה 30. אם נניח יש לכם מקרה הפוך, בו נתון לכם ההיקף ואחת הצלעות, כדי למצוא את הצלעות הנותרות, פשוט נחסיר מההיקף את הצלע הידועה פעמיים, ואת השארית נחלק ב-2, וכך נדע מה אורך הצלעות. לדוגמה, אם היקף המלבן הוא 34, ונתון שאורך אחת הצלעות היא 8, נוריד מ-34 8 ועוד 8, ונקבל 18. את 18 נחלק ב-2, וכך אנחנו יודעים ש-2 מצלעות המלבן הן באורך 9, וה-2 האחרות הן באורך 8. כאשר יש לנו שני מלבנים שיש להם את אותו השטח ואת אותו ההיקף, הם נקראים מלבנים חופפים. לדוגמה, יש לנו מלבן שאורכו 5 ורוחבו 7, לכן ההיקף שלו הוא 24 ושטחו 35, ויש לנו מלבן נוסף שאורכו 4 ורוחבו 8, לכן ההיקף שלו הוא גם 24, אך שטחו הוא 32. במקרה זה, ההיקף שלהם דומה, אבל השטח שונה, ולכן לא מדובר במלבנים חופפים.